שלום עמר בניון, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. אז כבר פעם שנייה שאתה מופיע במעלה אדומים, איך זה מרגיש לך? תקנו אותי בדרך, לדעתי זה כבר פעם שלישית אפילו שאנחנו פה. לא זוכר באיזושהי קונספציה, אבל אני שמח להופיע בכל מקום, אז כמו שאני שמח להופיע בירושלים או בבאר שבע, בעיר מולדתי, אז אתה יודע, אותה שמחה היא פה. בתקופה של הדור של היום, הם נוער יותר נמשכים לזמרים כמו סטטיק ובנאל, ליד נחום, עדן בן זקן, והיום להופעה שלך דווקא הגיעו בני נוער, מה הסוד שלך? יש מוזיקה, המוזיקה אין הגיל, מוזיקה עשויה מצלילים ולפעמים גם עם מילים, וכל אחד בא לאן ש... אתה יודע, לאן שמחבר אותו, לא משנה הגיל, לא משנה מה, מבחינתי אף פעם לא היה הבדל בגילאים, בכל מה שקשור לאומנות בכל אופן. אז אתה בקרוב עומד להוציא אלבום חדש, נכון? אמת, עוד משהו פה כמו חודש, אלבום כבר יצא החוצה, וגם מופע חדש בעזרת השם. אין תלונות, עושה מה שאני אוהב, יוצר, עושה מוזיקה, כיף לי, כיף גם להיות פה. באמת, ברוך השם, אסירות תודה. היום יש אנשים שאומרים שהדרך לפרסום עוברת דרך תוכניות ריאליטי, מה אתה חושב על הדבר הזה? לי אין מושג, אני חושב שאם כל אחד יתרכז באומנות שלו ובעניינים שלו ובאמונה שלו, הוא לא יצטרך לעבור דרך כל מיני מקומות שאולי לא מתאים לעבור בהם או שמיותר לעבור בהם. צריך רק אמונה, ואם יש לו מה להציע והוא יצירתי והמוזיקה זה דבר שחזק ממנו והוא אוהב אותה, אז הוא לא ייכנע בקלות, הוא ימשיך. אז תודה רבה לך שהסכמת להתראיין. תודה רבה שחר, שם ערב טוב ובהצלחה. בהצלחה לך היום בערב. תודה רבה.